מצלצלים, הוא לא יפתח להם, את תראי. עוד הזכוכית תשרף. בן אדם משוגע, הגיעו מכבי אש. קומה 18 הוא יקבל דוח. פשוט בן אדם משוגע. א', אסור לעשות מנגל במרפסות, רק מנגל חשמלי. הוא עשה עם גחלים. עכשיו, גם השכנים התלוננו, והם יראו לו מה זה. כל הכבוד, כל הכבוד. סבתא, הוא למטה.